גיל, אני מאישה לאישה בחיפה. אני חדשה מאישה לאישה, אני הצטרפתי רק בחצי שנה האחרונה. גם בנושא הארכיונים אני די חדשה. חדשה כי כל הסיפור הזה של הארכיון הלסבי הקוויר הוא סיפור חדש, הוא סיפור שהתחיל רק ביולי האחרון. ביולי 2015 יצא קול קורא על ידי דוקטור חנה ספרן, דוקטור רותי פרסר ודוקטור שרה יערון מחיפה של פעילות ותיקות באישה לאישה, והם ביקשו בעצם להקים, הם קראו לנשים אקדמיות פמיניסטיות לבוא ולהקים בעצם מרכז מחקר פמיניסטי חדש למה שהם כינו בעצם נשים בשולי האקדמיה. אני לא אכנס לצד הזה של שולי האקדמיה, זה סיפור בדיוק אחר. אבל אני באתי, אני קיבלתי את הקול קורא הזה ובאתי בשמחה כששתי מטרות עומדות לנגד עיניי. אני סיימתי בדיוק את הדוקטורט שלי ונשארתי בלי בית. זו הייתה סיבה אחת, חיפשתי לי בעצם בית אקדמי שאליו אני אוכל להשתייך ואיתו אני אוכל להמשיך לעבוד, לחקור ולפעול. והמטרה השנייה שלי הייתה בעצם להקים ארכיון לסבי. אני לא ידעתי שיש להם כבר מטרה כזאת באג'נדה, אבל גיליתי את זה בפגישה. אישה לאישה זה ארגון שפועל כבר הרבה מאוד שנים, ויש בו ארכיון פמיניסטי שפועל לפחות 20 אם לא יותר שנה. והוא מאגד בתוכו המון מחקרים וחומרים, ויש להם ספרייה מאוד גדולה. ההחלטה להקים ארכיון לסבי היה מעין, מבחינתם, סוג של שלוחה נוספת לארכיון הפמיניסטי, בגלל שכמובן במשך השנים הפעילות הפמיניסטית בארץ נעשתה רבות גם על ידי נשים לסביות, וזה סיפור בפני עצמו. מבחינתי הרצון להקים ארכיון לסבי נבע מהעבודה שלי האקדמית, בעצם מתוך האקדמיה. שני המחקרים שלי, גם במאסטר וגם בדוקטורט, היו על הקהילה הלסבית. במאסטר שלי כתבתי על קהילה לסבית וירטואלית, ובדוקטורט שלי כתבתי על מלכי הדרג, הדרג קינגס בישראל. בשני המקרים לא היו לי חומרים, בשני המקרים, במיוחד בדוקטורט, הייתי צריכה ללכת לחפש בעצם מאגרים וחומרים לבד. הייתי צריכה לפנות, כמובן, בשמחה הלכתי לראות הופעות, ופניתי למופיעים והמופיעות, לבקש חומרים, לבקש לפנות ליוטיוב לחפש מאגר, לא היו חומרים בממצא. בהמשך גם עוד סיבה שהארכיון הלסבי ובמיוחד החזותי, שזה הבייבי שלי, היה מטרה שלשמה הגעתי למקום, אלא בגלל שזה בחיפה, היה כי התחלתי ללמד גם בבצלאל, ושם לימדתי קורס על התרבות החזותית הקווירית, ושוב נדרשתי לפנות לאנשים בקהילה, לאנשים יוצרים ואנשים יוצרות כדי לאסוף חומרים. רוב החומרים או היו בקופסאות מתחת למיטות או היו בכל מיני בתי ספר שבקהילה יצרו שם ולכן שמרו שם את העותקים, אבל לא היה מאגר אחד שאליו יכולתי לפנות ולהגיד אני רוצה לעשות מחקר על הקהילה הלסבית, אני רוצה לעשות מחקר על מופעים, אני רוצה לעשות מחקר על סמלים של הקהילה, ויכולתי לפנות, ופשוט היה לי מאגר מגיש שאני יכולה לשבת כאקדמית ולעשות את העבודה. אז זה היה מנקודת המבט שלי, למה הגעתי. לשמחתי, חוץ מלהקים ארכיון לסבי, שזה ממילא היה, על הפרק הזה הסכימו שנקים גם ארכיון חזותי, על האדוני האחראית. והרעיון היה באמת ליצור ארכיון שיאסוף את כל החומרים של הקהילה למקום אחד ויהיה נגיש לכולם. אני אחזור לזה עוד מעט. הארכיון הוקם, בסיסו הוא מלכתחילה, מלכתחילה אמור היה להיות ארכיון דיגיטלי, ארכיון שנגיש ברשת. הוא עלה כבר לפני כחודש, אני מזכירה לכם, אנחנו רק התחלנו ביולי האחרון. רוב החומרים הבסיסיים לפחות לארכיון הם כרגע ארכיון החזותי נשענים על חומרים שאני אספתי לעבודות שלי ומקשרים אישיים או בצורה פמיניסטית הידועה של חברה מביאה חברה ופשוט התחלנו, כמובן שהפצנו גם קול קורא וביקשנו מכולם להעביר לנו עבודות וחומרים שונים, אבל בעיקר זה עבד על הארכיון הפרטי שלי של חומרים שאני אספתי ומשיחות שהתחלתי לפנות לנשים ולבקש מהם את העבודות שלהם. החשיבות של הארכיון, יש לו כמובן כמה וכמה רבדים.
הרובד הראשון הוא החשיבות של לתעד את הנרטיב של הקהילה הלסבית, שהוא לא חלק מהנרטיב המיינסטרימי של החברה הכללית הישראלית, לא מבחינת הממסד, כמובן שהוא חלק, אנחנו רוצות להכניס את הקוד הזה כרובד נוסף לסיפור הכללי, זה מצד אחד. אנחנו אבל כן רוצות לשמר את הקול שלנו, ולכן אם דובר כאן איפה לשים את הארכיון והאם ראוי לשתף פעולה או להעביר אותו לידיים אחרות, אז כרגע התשובה שלנו היא לא, אנחנו שומרות את הארכיון אצלנו. אנחנו רוצות שתהיה לנו שליטה ויכולת לספר את הסיפור שלנו, את הנרטיב שלנו. וגם פה כמובן אנחנו כל הזמן מתנהלות בין מרכז ופריפריה, בין מרכז ושוליים, וההחלטות שלנו משתנות חדשות לבקרים. ההחלטות האלה בעיקר בגלל שאנחנו מבקשות להשאיר את הארכיון שלנו כמה שיותר פתוח. לזה גם העלינו אותו לרשת, והחומרים נגישים לכולם, לעשות איתם דברים, לפעול, לקחת, להחליט מה ראוי, מה לא ראוי, מה ניתן לעשות איתו או לא ניתן לעשות איתו. אבל אנחנו רוצות שיהיה את הנרטיב הזה פתוח ולא להעביר אותו למישהו אחר שיחליט לגנוז, לעשות היררכיה כלשהי או להחליט לעשות איתו מעשים שלא על דעתנו. אז הארכיון נשען על חומרים שנמסרו לנו, חלקם חומרים אישיים של מוסדות פרטיים. חלק מהארכיון הגיעו לנו חומרים על ידי ארגונים שלצערנו לא קיימים יותר. אחד הארגונים הגדולים של הקהילה הלסבית נקרא קלאף, קהילה הלסבית פמיניסטית, הפסיק לפעול בשנות ה-2000. כל החומרים של הארכיון הזה נמצאים באישה לאישה, לשמחתנו. עברו אלינו, ורוב החומרים כבר נמצאים על הרשת, נגישים לכולם. לדוגמה, אם אנחנו הכותרת לארכיון ואקטיביזם, אז לפני כשבוע, במסגרת אירועי הגאווה, אנחנו ערכנו אירוע מחווה לקלאף, 30 שנה לקלאף, והוצאנו, בהתבסס על חומרים של הארכיון, של קלאף ובכלל, אנחנו הוצאנו בעצם גיליון חדש כדי לחגוג את האירוע הזה. הוא חולק לכולם, ונמצא כמובן גם הוא על הרשת כדי לחגוג. בארכיון הזה יש מאמרים אקדמיים, יש חומרים מגיליונות קודמים, ויש חומרים חדשים מנשים צעירות בקהילה. וזו נקודה גם חשובה. למה ארכיון? מעבר לזה שאנחנו כאקדמיים, אני כאקדמיים מעוניינת שיהיה לי את החומרים נגישים ואני אוכל לחקור ולהמשיך לכתוב, אני גם חלק מהקהילה ולכן חשוב לי המחקרים האלה על הקהילה שלי, ושיהיו בעברית ושיהיו נגישים לכולם. אני רוצה שיהיו נגישים לנשים צעירות, אני רוצה שילמדו על ההיסטוריה שלנו, על ההיסטוריה של קהילה בארץ, אני רוצה שהם יוכלו לפעול ולעשות עם החומרים האלה דברים חדשים, להשפיע על התרבות הכללית ועל כמובן סוגיות של זכויות ופעילות של קהילה. ואני רוצה, באמת אני רוצה שידעו, כי בשיחות רנדומליות עם נשים צעירות, פניתי למשל לבקש ממים מהפייסבוק לארכיון, ובאותה הזדמנות גם ביקשתי רשות להשתמש בהם לגיליון החדש שהוצאנו, ונשים לא ידעו, נשים צעירות לא ידעו בכלל שהיה ארגון כזה לקהילה הלסבית. אז חשוב שידעו גם את ההיסטוריה שלנו. האיסוף הזה חשוב כי אנחנו לא רוצות שהארגונים האלה יקחו, שהארגונים האלה שנסגרים והגיעו ארגונים שקיימים יאבדו את התיעוד שלהם או ייעלמו בתהום ההיסטוריה. יש ארגונים שונים כבר שנסגרו, הזכרתי כמו את קלאב, כמו בת שלום, שיש פה נציגה שרגע לפני שהארגזים נזרקו לפח, לא היו נזרקים, אבל לא מצאו להם בית, אבל התקשרו לחנה ספרן, כשהזכרתי קודם אישה לאישה לבוא לקחת אותם, כי אין להם בית, אין מי שיתעד אותם. יש ארגונים שונים שפועלים היום, כמו למשל בת קול, או בשאלה שארגונים שפועלים, ויש להם, אני מניחה, תתפרות שלהם, של הפעילות השוטפת והיומיומי, אבל הם לא עוברים איזושהי דיגיטציה. רוב החומרים האלה היום של הקהילה נמצאים בקופסאות מתחת למיטות, חלקם הולכים לאיבוד תוך כדי עברות דירות וכדומה, כן, לצערי. אז מי ישמור על החומרים? אנחנו נשמור עליהם. אנחנו רוצות שמי ובידיהם ונוכל להנגיש אותם לכולם. הם פתוחים לכולם, הם נמצאים בשביל כולם לעשות איתם מחקרים ולפעול איתם. השיתוף היא בעצם הפרקטיקה המרכזית לארכיון שלנו, שיתוף החומרים, שיתוף הידע שיש לנו. אין לנו בעלות על החומרים. כל החומרים שניתנו לנו הם ניתנים בשם הקהילה,
עבור הקהילה. הם כמובן, אנחנו לא עושות סוג של עוצרות או בחירה, אין לנו עריכה של מה החומרים שנחשבים וראויים להישמר ומה לא נחשב להישמר, אלא אנחנו מתייחסים לזה בתור סוג של מצע לתרבות של הקהילה, לכל אחד ואחת הצורות כפי שאמרתי. והדבר האחרונה, אנחנו בפעילות הזאת של ארכיון הלסבי, אנחנו מתחברות למגמות חדשות, למגמות אקטיביסטיות, ארכיביסטיות, כמו שיודעים לקרוא את המילים, כי אנחנו לא מוכנות להיות מושא סביל למחקר ולדיון, אלא אנחנו רוצות ליצור את השמר ואת הנרטיב שלנו, ליצור בחזרה סוג של גוף ידע שיעזור לגיבוש הקהילה, יקדם את הקהילה ובשביל הקהילה, וכמובן ליצור סוג של רצף בין השוליים למרכז. בחזרה, הארכיון שלנו הוא ארכיון מתהווה, משתנה כל הזמן, גם המתודות שלנו וגם האג'נדות שלנו, אנחנו נפגשות ומדברות ומשנות את התפיסות שלנו ואת הפעולה שלנו בהתאם. הדבר היחיד שלא משתנה זה שהפעולה שלנו של הארכיב היא פעולה של אקטיביזם, אקטיביזם אישי, זה אקטיביזם פוליטי, אקטיביזם שמבקש לאפשר נגישות ליסודות פעילים, יסודות שמאפשרים להדהד את העבר שלנו, להנכיח אותו בהווה וליצור אופציות לעתיד ולעשייה פוליטית בהחלט.